הפודקאסט של משה פבריקנט. קודם כל, אני אתעכב טיפה על מה שאמרת. יש מחקר שמראה שאם אתה שבוע לא בא ועושה ביד, אז מעלה לך את הטסטוסטרון ל-400%. אז מתחיל לעלות לך הטסטוסטרון, ולשבוע השני זה מתחיל לרדת. בדיוק. אז אתה לא תרוויח מזה שום דבר. צפייה בפורנו או צפייה בנשים חשופות מעלה לך את הטסטוסטרון ב-10%, ובכללי, סקס מעלה לך ב-50%. זה לדעתי הנתונים המחקריים. כן, אבל שוב, סקס, ברגע שאתה מגיע לשפיכה, הפרולקטין שלך עולה, פרולקטין זה הורמון של נשים, הוא מבסס לנו רוגע, זה תמון אצלנו מהימים הקדמונים, המטרה שלך הייתה להתרבות, ברגע שהתרבית, עשית את שלך, הפרולקטין טיפה קופץ, אתה מקבל רגיעה של נחת, וזהו. אין לך לאן להמשיך, עשית את שלך. אז תשמע, בוא נתעכב על זה. ברגע שהפרולקטין עולה, טיפה הטסטוסטרון יורד. אז בוא נתעכב על זה, סבבה, מעניין אותי גם לשמוע את הדעה שלך. יש את הנופאפ ויש את הסימן ריטנשן, בטוח שמעת. כן. איך אתה תופס את כל הנגזרות האלה? כי תשמע, אני בא והגעתי לזה עם עצמי באיזשהו מקום. פה קודם כל נראה, no fap זה לא לראות פורנו, נכון? כן, no fap זה לא לראות פורנו, סימן ריטנשן זה לא שכר. זה לא לשפוך בכלל. לא לשפוך בכלל, אתה יכול לשכב? אז ה-no fap, אני ממליץ לכולם. אוקיי. חד משמעי. מה קורה בעצם? מה ה-no fap ומה הוא עושה עם לנו? דבר ראשון, בדימוי עצמי. דבר שני, רואים שם הדברים שהם לא כל כך מגבילים למה שקורה במציאות. הגוף שלנו, העיניים שלנו והמוח שלנו, ברגע שהם רואים דברים מסוימים, הם מקבלים אדפטציה, וחושבים שזה החיים האמיתיים, והרמת גירוי שאנחנו עוברים בסרטונים האלה, היא כל כך גבוהה, שאז הדבר האמיתי, שהוא הדבר הבסיסי והנורמלי, יכול לא לגרות אותנו מספיק. ואז יש בעיות של erectile dysfunction, של חוסר זקפה, ברגע שאנחנו עושים הרבה עבודת יד, מה שנקרא, השרי רצפת הגן שלנו נחלשים, לרוב מי שעושה עבודת יד, הוא לא מנסה לשמור את האקט לאורך זמן, אז השרי רצפת הגן שלנו נחלשים, אנחנו מגיעים למצב כזה ששופכים מהר, ולא מצליחים להחזיק את הזקפה מספיק זמן. אני אגיד לך שניסיתי, no fap, וסימן רדל שניסיתי שנה, חודש, תקשיב, אתה מקבל זקפות באוטובוס כמו ילד בכיתה זו. אחרי שבועיים אתה באוויר. לכל מי שיש לו בעיה של חוסר זקפה, אני סתם, אני מאוד אוהב לנסות דברים. מזרום. זה עובד מאוד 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 חזק. אז כל הרצפטורים, גם את כל הרגישות. אתה לדוגמה נגיד שאתה כבר רואה סרטים ואתה ממש ממש בתוך זה, אתה צריך גירוי מאוד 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 חזק כדי שיעמוד לך ושתגמור. ברגע שאתה מתנזר מהכל, וגם אתה עם בחורה, נותן ישיקה כבר עומד לך. אתה נותן חיבוק כבר גמרת. הכל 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 ממש סנסיטיב. וברגע שאתה הרבה יותר רגיש, כמו שהרגישות שלך יותר גדולה, הסיבולת שלך וההתאוששות שלך היא גוברת. זאת אומרת, אתה תוכל להיות, להחזיק יותר מספרים רצו. חבר'ס, במידה ונהנתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט. במידה ואתם רוצים לראות את הפודקאסט במלואו, הפודקאסט השלם, זה כאן. יאללה.